עכשיו אמא לא יכולה לעזור לך, אמא בבית, מה אמא לה, סבא לה, תתחיל להניע, שים הילוך, שים ראשון, זינוק בעלייה, יאללה תעלה למעלה, מה אמא לה, עכשיו זה זמן לשחק? אין זמן, לפעמים רבותיי השניות האלה הם חיים, מתמהמהים, הלו, צריך זריזות, נחישות, אבל בשום פנים ואופן לא בהלה. בהלה רבותיי מובילה לחורבן. בהלה מובילה לבלבול הדעת, לחורבן, מובילה את האדם לכל הדברים הרעים בעולם. תזכור, אתה רוצה להצליח בחיים שלך? בכל דבר, גם אם שמעת חלילה עכשיו בר מינן חס ושלום, את הדבר הכי נורא בעולם. שמעת שהבן שלך עשה הדבר הכי נורא. איך יקרה? מה אתה עושה? אני אקרא אותו, אני זה. הנה, ישר עברת לסטרס. ישר אתה פועל מהבטן, לא מפה. בן אדם, תרגע. אתה לא. רבותיי, בן אדם שמרביץ לבן שלו באותו רגע שהוא עשה טעות, הבן אדם הזה, סלחו לי, טיפש גדול. אתה בחיים לא תהיה מחנך. כי עכשיו אתה לא מחנך אותו, אתה מוציא עצבים. אתה רוצה להוציא עצבים, אח שלי? תקנה כזה, יש כזה תולים. זה נותנים לו סקי גרוף, אתה נותן בוקסים, לך, תפוק בו, גם את הראש שלך. תרגע, שתרגע ותחשוב טוב איך לגשת לבן שלך, אתה תצליח. מה אתה אומר? תגיד לי, מה זה, מה אתה קראטיסט, מה אתה יפני, סיני, מה אתה עושה? זה לא שווה. הילד לא יקנה את זה, אתה תרגיש רע עם עצמך אחר כך, אתה תגיד חבל מה עשיתי, אתה לא תדע איך לרדת מהעץ שטיפסת עליו, אתה תתפוס מרחק מהבן שלך, הבן שלך ישנא אותך, הפסדת את כל הקלפים, אל תאבד בחיים שלך את הבן שלך בתור חבר, תדע לך, בחיים שלך, אנחנו צריכים להיות משוחררים, זו לא הדרך, זה לא בית המדרש שלנו, גויים ככה פועלים, מכות רצח, שבירת עצמות, לא רואים בעיניים, זה לא הוביל אף פעם ולא יוביל אף פעם לאף מקום. המציאות היא רבותיי לדעת בין תבין את אשר לפניך עם בעל נפש, אתה אומר על פסוק. מה זה? רק אם אתה בעל נפש. אבל אם אתה חולה נפש ולא בעל נפש, אנחנו באמת בבעיה. להיות בעל נפש, חשיבה אמיתית, מקורית, בקור רוח. אתם יודעים מי האנשים הכי מתעצבנים? הוא צועק כי הוא לא שולט. ואתה אומר לו, אדוני, אדוני תירגע, הכל בסדר. הוא לא יודע איך להגיד, הוא לא יודע גם איך לרדת מהעצים, הוא טיפס עליו. למה אתה צועק? אני לא צועק! הוא לא צועק עוד מהדיציפלים שלו, נופלים פה השמשות מתפוצצות. אני לא צועק, אני מדבר איתך, ואתה לא שומע. אני שומע טוב מאוד, ואני אליך אור באוזניים, מה אני לא שומע?